שלום, אתם הגעתם לערוץ של ג'יימס. אנחנו פה נמצאים אנחנו מסוקרים מאמר של בן דרור ימיני, שנכתב בסוף מאי 2012, והוא רוצה להתלונן על סתימת פיות האקדמית, על חוסר האובייקטיביות באקדמיה. דובר על שלוחה אילתית של אוניברסיטת בן גוריון, שמקיימים דיון בנושא מסתננים, פליטים. ואתם יכולים לראות במו עיניכם כמה את חוסר האובייקטיביות של האקדמיה בישראל. אז הנה, זה פרק ראשון, שאני הולך לסקר אותו מעתה ואילך ולהעלות אותו בתור סרטונים ביוטיוב. אז הנה לפניכם האובייקטיביות כביכול של אוניברסיטאות בישראל.